כבר תקופה ארוכה שהממשלה הזאת מביאה לשולחן הכנסת שורה של חוקים שכל המשמעות שלהם זה לדאוג לפוליטיקאים שיושבים בממשלה הזאת. אפס דאגה לאזרחי ישראל. אף אחד מהחוקים שנמצאים כאן לא יוסיף שקל למשכורת של אזרחי ישראל, לא יסייע בפסיק לביטחון האישי שלהם. כלום. אך ורק ביטחונה של הקואליציה. ואפילו החוק הזה, חוק שבבסיס שלו היה אפשר בזמנים רגילים לחשוב שיש לו רציונל נכון, להפריד את הפוליטיקאים מהכסף, אפילו זה נעשה היום אך ורק כדי לדאוג לקואליציה הזאת לקראת הפריימריז. והאמת היא שבאמת את הקואליציה, את ממשלת נתניהו, צריך לנתק מכסף. אנחנו רואים מה כסף עושה לראש הממשלה. אגב, בפריימריז שלו, בנימין נתניהו, שגייס מעל מיליון שקלים, מ-29 תורמים, לא הצליח לגייס ולו תרומה אחת מישראלי. כל התרומות של ראש הממשלה מחול. דווקא במחנה שלנו, במפלגת העבודה, שעורכת פריימריז מפוארים, רבים מאיתנו הצליחו לגייס תרומות, בעיקר מישראלים, הרבה מאוד תרומות. אני בפריימריז האחרון ביקשתי מהציבור לבוא ולסייע בתרומות של 50 שקלים או 100 שקלים, כמה שהם רק יכולים, אפילו משהו קטן, ו-1,700 ישראלים תרמו ועזרו לקמפיין שלי, וזה גם עוד הזדמנות להגיד להם תודה. חברת הכנסת שלי יחימוביץ' גייסה גם היא את הקמפיין שלה, אני חושבת שאת כולו, מתרומות קטנות, וככה עוד רבים מחברנו. ככה צריך לפעול. אבל אני רוצה לדבר על ההצעות הנוספות שמגיעות לכאן לשולחן. הציבור הישראלי מרגיש את הרמאות הזאת. הציבור הישראלי רואה שהקואליציה עסוקה אך ורק בעצמה, שהממשלה הזאת, במקום לדאוג לקצבאות הנכים שכבר הבטיחו לפני חודשים ארוכים, ומאלצות את הנכים לצאת שוב ושוב לרחובות ולהפגין נגד הקצבה העלובה של 2,342 שקלים בחודש. בושה למדינה, ואת זה לא מצליחים להביא לכאן להצבעה. אך ורק פוליטיקה קטנה ואינטרסים. אתמול בוועדת הכספים קיצצו 450 מיליון שקלים ממערכת הבריאות. 450 מיליון שקל. כל הכספים שאמורים היו להגיע לעוד מיטות, לעוד אחיות, רופאים, שירותי בריאות בפריפריה, מקוצצים כאילו כלום בשניות של דיון, בלי שום הסבר. והציבור הישראלי מרגיש את זה, ובגלל זה הוא יוצא לרחובות שבוע אחר שבוע, באלפים רבים, נגד השחיתות הזאת שנמצאת בה, ביסודה של ממשלת נתניהו, כבר כל כך הרבה זמן. ומה אני שומעת שאומרים על זה? שרי הממשלה, הם קוראים לציבור הישר והאמיץ, שיוצא כל שבוע להפגין, הם קוראים להם פורעי חוק. כי הפגנה נגד הממשלה זה לפרוע את החוק. זו עבירה על החוק, טוב שעוד לא חוקקתם נגד זה. קשה להאמין לפחד. כמה פחד מצד מפלגת השלטון, שנמצאת כבר 10 שנים בשלטון, כמעט 40 שנה ברצף, וכל כך מפחדת מהציבור. מחפשת בכל הפגנה את הדבר הקטן שאולי אולי להכשיל אותה או לסמן אותה, מוצאת שלט אחד לא במקום. כל המחנה שלנו מגנה אותו בתוקף, וכבר מיד משתמשת בזה כדי לצעוק בבעלה, הסתה, הסתה, פורעי חוק, מסיתים. בואו נדבר שנייה על הסתה. הסתה, ראש הממשלה, זה להוביל את המצעד שמאחוריך חבל תלייה וארון קבורה עם השם של רבין, ראש הממשלה, שנרצח בגלל ההסתה הזאת. זאת הסתה. הסתה זה לעמוד על המרפסת ולשמוע מוות לרבין ולהעמיד פנים שאתה לא רואה. הסתה זה לפרסם בקמפיין הבחירות שלכם סרטונים שמשווים חברי כנסת מהמפלגה שלי לחמאסניקים, לטרוריסטים. הסתה זה לשתוק כשאתם רואים פוליטיקאים, ישראלים, ציונים, לבושים במדי אס-אס. הסתה, ראש הממשלה, זה לעמוד בנאום שלך והמציא שקרים על נשיא המדינה ראובן ריבלין, כדי להביך אותו ולהשפיל אותו ולתת נשק בידיים של אוהדיך נגדו. הסתה זה לשמוע ולראות את המפגינים, מפגינים נגד הרמטכ"ל שלנו. גדי גדי תיזהר, רבין מחפש חבר. ולא לצייץ מילה, ולא לגנות, ולברוח ולשתוק.
הסתה זה לראות כל הזמן, מדי שבוע, חבורה של פורעי חוק מההתנחלויות, זורקים אבנים על חיילי צה"ל, ולא להגיד מילה, ולשדר בשתיקה שהכל בסדר, שזה מקובל, של אחוז קטן באוכלוסייה מותר לפרוע את החוק ולעבור על החוק, אבל ל-99% מהאוכלוסייה, להם לא מסדרים חוקים משלהם. הסתה זה לבסס כל נאום, כל קמפיין על השתלחות במי שלא מסכים איתך. אבל במקום להתווכח עם מי שלא מסכים איתך, לקרוא להם בוגדים, לנסות ללכלך אותם. ראש הממשלה, אתה יודע כמה איומים אני חוטפת באופן אישי? בגלל דברי הסתה ושקרים, פשוט שקרים, שאתה וחבריך בקואליציה הפצתם עליי? אי פעם התנצלתם על זה? אי פעם התנצלתם על הסיכון ועל האיום שנגרם לכל כך הרבה חברי כנסת שלא מסכימים איתכם? או לאומנים, לאנשי תרבות, לשופטים, לעיתונאים, בגלל שקרים שאתם המצאתם עליהם באופן מניפולטיבי כדי לנצח בבחירות? הרי בשביל לנצח בבחירות אתם מוכנים לעשות הכל. אתם מוכנים לקרוע את העם שלנו לגזרים. המורשת היחידה שנשארת משלטון נתניהו היא מורשת ההסתה. הסתה כאסטרטגיה פוליטית. להפחיד את הציבור, להסית נגד כל מי שלא מסכים איתך, לשקר, להמציא אגדות, הכל רק כדי לאחז בשלטון בכל מחיר. המחיר הוא המדינה, ראש הממשלה. המחיר הוא מדינת ישראל והעתיד שלה. אנחנו לא מוכנים לשלם את המחיר הזה. אנחנו נלחם עד שננצח אותך, ועד שנוכל לתקן את הנזקים העצומים שהשלטון הזה חולל כאן. תודה.